כן, אתם מכירים את הסופרים, את הסיפור עם השועל והדגים. השועל הלך על שפת הנער, כן? אמרנו השועל לדגים, תראה, איך אתם מפחדים, יש פה מחמורות, יש רשתות, יש ציידים כל הזמן. בואו תעלו פה, תחיו איתי, מה את הפחד הזה אתם חיים? אמרו לו, אתה טיפש שבחיות אתה. פה במים אנחנו רועדים מפחד, אז בלי המים נלך לזה. עם התורה אנחנו מפחדים, אז בלי התורה מה יהיה? בואי לנו, מה יהיה לנו? ראת השם, השם יתברך הרחם על עם ישראל, אז צריך להחזיק בתורה. סתרה אחרה הביא את כל המחלה הזאת, רק שלא יהיה תורה. לא אכפת לו שלא ילכו לקניונים. הפוך, הוא רוצה שילכו לקניונים. כל מה שהוא הביא, זה כדי שלא יהיה תורה. ותדעו לכם, כתוב בגמרא, הייתה מגפה בזמן דוד המלך, 100 מתו כל יום, לא 100 חלו כל יום. 100 מתו כל יום, אצל דוד המלך, הגמרא אומרת. הייתה מגפה, השם ישמו. ודוד המלך חכה, איך נפייס את השם? עמד ותיקן 100 ברכות. ואז 100 ברכות פסקו מלמות. ועל זה אמרה הגמרא, ברוך הגבר הוא קם עול. עול זה שבמאה, עין ולה. ברוך הגבר שדוד המלך הבין את זה. תיקן 100 ברכות. אדם שמברך 100 ברכות ביום, הוא אומר 100 פעמים תודה לשם. תודה השם על המיץ פירות, תודה לך השם על המצפתל, תודה לך השם על החוגיה. תודה לך השם פוקר חברים, תודה לך השם שאני מתיר אסורים, תודה לך השם. כשאדם אומר 100 פעמים תודה לשם, הוא שם לב מה הוא אומר. ערבית התפלאתם, אמרתם, ברוך אתה השם מעריב ערבים, השם תודה לך שראיתי את הערב. שים לב מה הוא אומר, ברוך אתה השם מעריב ערבים. תודה לך השם זיכית אותי לראות את הערב, הרבה לא זכו לראות את הערב היום. ראו את השריחה, לא ראו את השקיעה. ואדם אומר בבוקר, ברוך אתה השם יוצא, תודה לך השם שאני רואה את המאורות, תודה לך השם. כשאדם 100 פעמים אומר תודה לשם, כל מגפה מתבטאת ממנו. לכן אומר החתם סופר, כללה זו אותיות הלל קוף. תהלל, תהלל אותי 100 פעמים ביום, לא תהיה עליך הכללה הזאת. הכללה הזאת תעלה ממך. לכן 100 ברכות זה דבר שצריך להחזיק בו מאוד מאוד חזק בתקופה הזאת. אנחנו כבר מברכים אותם. רק לברך אותם במתון, אותם בחומרים בשום שכל. דרך ברכות השחר, לא בדרך לבית כנסת ולא באוטו. שיהיה עם סידור, כל ברכה וברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, פוקח עברים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. תפילות של העמידה, הוא ישים לב מה הוא אומר, תפילות של ברכות של התפילה, ישים לב מה הוא אומר. בגמרא אצלנו כתוב, זה מרפא ממגפה, בגמרא כתוב. מה ברכת אשר יצר, אומר פה ליועץ. אדם ברך אותה במתון, מובטח לו שלא יראה רופא. יש בה 45 תיבות, כמניין אדם. אשר יצר, כמה פעמים אתה נכנס שירותים ביום? 4-5 פעמים. עוד דקה בחיים, אתה חוסך לעצמך את כל הכאב ראש של הבתי חולים. אשר יצר את האדם, בחוכמה, ברבו, נקבים. אני תמיד הולך בכיס, ברכת אשר יצר. תמיד הולך בכיס. למה? תמיד שאני נכנס שירותים, ברך אותה מתוך הספר. שם את זה תמיד בתוך הכיס. רבה, אתה מרוויח. אתה בקום מברך אותה. כולם מברכים אשר יצא. מברך אותה מתוך ספר. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם. מובטח לו, לא יראה רופא. כן, למה שאתה רואה את זה מהכתוב, אתה שם לב מה שאתה אומר. שאתה בעל פה אומר, צריך להסיב מה אני הולך להגיד. אני לא זוכר מה, צריך להיות מרוכז מה אני הולך להגיד. לא שם לב למילים שאמרתי. אבל כשאתה שם את זה מתוך הספר, קל לך לכוון. קל לך יותר לכוון, תאמיני. לא משנה, אני אקח סידור, אקח איתו משהו, כשהוא מברך ברכת אשר יצר. 5-6 פעמים ביום. כמה אדם יקח שירותים כבר? הנה, יש לך הבטחה, מצילה אותך. רבנו ארי כותב, בשעת המגפה. אפשר, אם אתה עשתה לו בשירותים, לא צריך לשטוף מדיים אפילו. לפי ההלכה, אם לא נכנסת לבית הכיסא והטלת מרגליים, לא צריך לשטוף ידיים. כן, למה? כל נטיית אדם זה בגלל מקום טומאה, זה בית הכיסא. אם לא נכנסתי בית הכיסא, אין. אין את הבעיה. ואיך בלי לצאת ידיים? אם יש לו מים, ישטוף, אבל אם אין לו מים, יכול לצאת את הידיים. צריך לטול ידיים בלי ברכה. כל פעם שמכניס יד לשירותים, צריך לטול ידיים בלי ברכה. שורע זה תומה. יש תומה בבית הכיסא, יש שד בבית הכיסא. כך כתוב בגמרא. ומי שמדבר בבית הכיסא, השד הזה מזיק אותו. אבל אם הוא נגע בזה שהוא עשה קטני, זה לא משנה, הוא יכול לתפוס סידור אחר. כן, השתדל, לא לגע במקומות המחוסים, אבל גם אם כן, שפשפת דם בבגד,
מברך אשר יצא. מה? האסלה. החדר עצמו של בית הכיסא, אם אין לו מחיצה 10 טפחים, למשל אם זה מקלחון שיש עליו איזה מחיצה, אין בעיה, אבל אם אין מחיצה, המקום עצמו תמי. החדר. כן. אתה עובר דרך השירותים? תול ידיים תמיד. בלי ברכה. לא, עדיף שלא. בין עובדיה פוסק במטוס ואין ברירה יכול. אדם שאין לו בבית, אין לה קיוב בתוך השירותים, אומר עובדיה, יכול רק לברך בחוץ. אבל לכתחילה עדיף לא בשירותים. עדיף לא בשירותים. אם הוא הכניס את היד לתוך חלל שחרים, ישטוף אותה בלי נטילה, ישטוף אותה בלי נטילה. אותו דבר הרי הקדוש אומר, בשעת מגפה, ככה הוא כותב את זה בשער הכוונות, בשעת מגפה, אם יגיד למנצח בצורת המנורה, לפני אלוהי נצור, הוא אומר, יהיו לרצון עם רפי, גאוני בפני המצב וגלי, לפני שאומר אלוהי נצור, אומר למנצח בצורת המנורה, ינצל מן המגפה. ככה אומר הרי הקדוש. לפני אומר אלוהי נצור, אומר, יהיו לרצון עם רפי, גאוני בפני המצב וגלי, אלוהי נצור, לפני זה, אומר למנצח בצורת המנורה, פותח את הסידור, אומר למנצח, בתפילת הלחש שלו. וממשיך, אחר כך אלוהי נצור. מה אומר הרי הקדוש? ינצל מן המגפה. כך אומר הרי הקדוש. שבוע יהיה לולה של רבי אלימלך, יום שלישי, מחר, מחר בערב. רבי אלימלך אומר, מי שאוכל סעודה רביעית עם לחם חם ובשר, לא ישתה סמים מרים כל אותו שבוע. סעודת דוד המלך, סעודת מלווה מלכה שמוצאי שבת. כדי לקבל את הברכה של סעודת מלווה מלכה, צריך בשר ולחם. לחם חם, שים טוסט, שים פיתה חמה. אחרי זה המבורגר אחד, מבורגר אנש. גם חם וגם... פתרת את הבעיה. אתה לא רוצה, יקח לך איזה שניצל אחד, איזה זה, תשאיר לך מוצא שבת. אומר רבי למלך, רבי למלך כל שבת, מוצא שבת אומר שהיה בא אליו דוד המלך עם כתר מלכות על הראש שלו. כל מוצא שבת בסעודה הזאת. שבת אחד הוא בא לו בלי כתר. אז אמר לו רבי למלך, דוד המלך, למה באת בלי כתר היום? אז הוא אמר לו, כיום שתית את הקפה שלך בסעודת מלווה מלכה בלי סוכר. לא נהנית מהקפה בסעודת מלכה, התעצלת להביא סוכר לשים בה. אז לא נהנית בסעודת מלכה, אני לא באתי עם כתר היום. תראו מה זה, כמה אדם נהנה בסעודת מלכה. אומר כף החיים, עתיק את זה, לא ישתה סמים מרים כל השבוע. לא נאמין להם, לרבותינו? מה אמרו לך? לצום? אמרו לך לאכול. זה הסעודה הכי קשה לאכול. יש עזה כזה צרה. יום שבת אמרתי את זה לאנשים אצלנו בכנסת, אם היה להם עגבניות היו זורקות עליי. עד חצות. עד חצות, עד 10, 12, 11, 14. לא משנה, עד חצות עליי יש לך זמן. תאכל אותה. ואם לא נהנה? מה? לפי הקפה עם סוכר, הוא אמור ליהנות גם מהסוכר. נכון. לא נהנה. למה לא נהנה? זהו, זה יצר רע. אחד אמר לי בלוס אנג'לס, כל מוצא שבת אני פותח מנגל, שם מלא בשרים, מזמין חברים לי, מי יכול לאכול מוצא שבת, הם אומרים לי. באים, טיפה לא נשאר. יצר רע, כאילו סובע, פתאום עושה אותך סבע. כל השבוע אדם מבלע, אין בעיה. מגיע מוצא שבת, הוא נהיה סבע. לא יכול לאכול, צער עבוד. זה הכל יצר רע, למה הוא יודע מה אנחנו מרוויחים על זה. הבעל שם טוב היה אומר, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים, הסולם ראשי תיבות, סודת ליווי מלכה. כמו זה בארץ, זה אכילה, ואתה לא יודע מה זה עושה בשמיים הסעודה הזאת. אתה מלווה את השבת בסעודה, מלווה את המלך. אבל מה עושים מפה לבנה? מפה לבנה, כן. זה ארוך שולחנות צריך, מפה לבנה, ולחם חם ובשר. גמרא אומרת, רבי אבאו כל שמוצאי שבת היה שוחט בפרה. כל מוצאי שבת, באו לו הבנים שלו, הגמרא מספרת את זה, אמרו לו, אבא, כל מוצאי שבת אתה שוחט, לא חבל, אין מקרים, הולך הבשר, יש בשר מיום שישי, מה משחל פרה? אמרו להם, טוב, אל תשחטו. באותו מוצאי שבת בא, אריה אכל את הפרה הזאת. אמרו להם, אתם רואים, השם שולח לי פרה מיוחד כל מוצאי שבת, כי הוא שמח שאני עושה בשרים מוצאי שבת. אז זה מעלה של סעודה, רבי נשחי אומר, מציל מחיבות הקבר, הרב שח, כל החיים בכה להיפטר ביום שישי אחרי חצות שלא יסבול חיבות הקבר. הבן איש חי אומר, אתה אוכל סעודה רביעית, לא יהיה לך חיבות הקבר. מה זה חיבות הקבר? יש דם נפטר, בא מלאך, משבר את הגוף של האדם. גם האישה חייבת. גם נשים חייבות בסעודה רביעית. לא, שתעשה, מה? לא עשת, לא עשת, תעשה רביעית לפחות. לפי הרב עובדיה, מספיק לאכול פירות בסעודה רביעית.
אפילו פרי אכל תפוח, יצאת ידי חובה. אבל הברכות, ההבטחות שאמרו חזל, זה רק מי שאוכל בשר ולחם חם. לחם חם, תחמם איזה טוסט, איזה פיתה חמה. צנים, כן. הגמרא אומרת, פת חמה מוצא שבת מלוגמה, נפואה. חמין, משקיע חם שאתה שותה מוצא שבת מלוגמה. רפואה לאדם. רפואה לאדם. הגמרא אומרת את זה. אז הנה, נתתי לכם שלושה טיפים. דבר ראשון, מה אמרנו? 100 ברכות. מה זה 100 ברכות? 100 פעמים אומר תודה לשם. השם, תודה לך, איזה חיים יפים. אברכה את אדוני בכל? קודם כל, תברך אותו. תברך אותי, אתה תנצל מהכל. אז שים להם רק מה אתה מברך. ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדבר. ברוך אתה השם, בורא מיני מזונו. ברוך אתה השם המוציא לחם מן הארץ. כמה אתה מבורך השם שהוצאת לי לחם מן הארץ. כמה אתה טוב השם שעשת לי שיעקום את המים האלה. אחר כך רגיל המנצח בצורת המנורה, לפני אלוהי נצור. תזכרו את זה, אל תשכחו את זה. כתוב, ינצא מן המגפה, הרי הקדוש אומר. הרי הקדוש היה נביא. ינצא מן המגפה. סעודה רביעית, קורא מצא שבת. בשרי, למשפה לבנה. ולחם חם. מי מקבל על הסעודה הרביעית? אני מקבל עליי. בשר, כן, בשר. יבוא לך ביבי נתניהו, נותן לו פיצה? אתה רואה איזה יצירה. יבוא ביבי לעבוד אותך מוצא שבת. מה אתה עושה? לא איזה סעודה לאשתך? שיש לי. תעשי לו שיש לי. חורף, עכשיו עומד יהיה קיץ. כן. לא, תעשו בשר. מגן אברהם כותב את זה. מגן אברהם כותב בסימן שני בשולחן ערוך, ויתקן בשר בסעודה הזאת. ויעשה תפשיל חדש, למה? דווקא תפשיל חדש, לא דבר שנשאר לו מיום שבת. חתיכה חדשה, שעושה את זה מיוחד לכבוד דוד המלך. לא אומר אני אוכל על הדרך מה נשאר. זה לא חובה. חובה, תאכל תפוח אחרי קלמנטינה אחת, יצאת ידי חובה. אבל אתה רוצה את הברכות של סעודה רביעית? איך אומרים? אתה רוצה את התנובה? את הדיבידנדים? זה. חתיכת בשר ולחם חם. תאמין, תקבל כזה תיאבון, תביא את עוד חתיכה, תביא. גם טוב, בשרי אבל, נקיק בקר, לא... נעשה טוס נקי, גם טוס, גם בשר. אחלה דבר שבעולם. אחלה דבר, תזמין אותנו, נוכל. הרב מוזמן השבת. למנצח הרי הוא לרצון לפני אלוהי נצור. כן, יגיד, אומר הרי כזאת, למנצח בצורת המנורה, ינצל מן המגפה, בשעת המגפה, ינצל מן המגפה. כך אומר הרי הקדוש. לא, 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 מהסידור, לא צריך קלף, הוא אומר. יגיד למנצח בצורת המנורה, קודם אלוהי נצור, ינצא מן המגפה. זה בסוף, אחרי אלוהי נצור. אני אומר, לפני אלוהי נצור. בין יהיו לרצון לאלוהי נצור, תעצור, תגיד למנצח בצורת המנורה. זה רק לשעת המגפה. סעודה רביעית, 100 ברכות, למנצח הזה, ברכת אשר יצר. ברכת אשר יצר. ככה תחת... יש פה אצלנו חבר בית הכנסת, נותן לאנשים מי שרוצה כזה. קח את הטלפון שלו אחר כך, תקשר אליו, הוא יביא לכם עד פה, זה נשמע את אבא שלו, עשה את זה. כן, ככה אני תמיד אצלי בכיס, אני מברך אשר יצא. זה ארץ הדור, מה שגדולי הדור יגידו נעשה. הוא בא לביא המוצא שרב להביא. הרב עצמו אמר? אתה שמעת את הרב אומר? לא, שלחו איזה משהו, איזה... הרב אמר, אם הרב אמר יגידו, אם הרב אומר... אז אם הרב אומר להגיד, להגיד. אם הרב אומר להגיד, להגיד, אני לא יודע, אבל צריך לשמוע מהרב עצמו. כתוב שם, מנה מגפה מן החרדים. נתך, כן. גם לא, אם הרב אומר, כתוב כמו שנעשה לכבוד השם. על הכי חשוב זה 100 ברכות. זה כתוב בגמרא אצלנו, בר מינן, דוד המלך, 100 מתו לו כל יום. מה השם דורש? מה השם 100, בדיוק. מה אני רוצה ממך? רק תברך אותי. רק תברך אותי. כשאדם ברך את השם, אומר השם, אני מודה לך על הכל, מיד נבטא בנו האיסורים. אתמול הייתי במודיעין, תפסתי בחור אחרי השיעור. הוא אומר לי, הרב, אנחנו זוג צעיר נשוי, 4 פעלות כבר אשתי עברה. אין לנו ילדים. הריון החמישי, עוד פעם בעל הדימומים, חודש שלישי. התחלנו לבכות, פתאום אמרתי, בואי תראי מה כותב רבי נחמן מברסלב. עודך, יעניתני, אם אני יודע לך בשעה שאני בא לי עינוי, ישיר לך, בטיל לשוע. בואי נרקוד, הוא אמר לה. כך הוא סיפר לי. אני ושתתחלנו לרקוד עם הדימומים שלה. פסקו הדימומים.
ברוך השם לא קרה כלום. אומר הרב, עבר שבועיים, בינתיים הכל בסדר. ויצר רע ינסה אותך עוד, תמשיך לשיר לשם. תמשיך להודות לשם. להיפטר מהצרה הכי טוב זה להודות לשם. כשאתה מודה לשם על הצרה, אתה אומר, כמו שהבן שלך, אתה נותן לו עונש, אומר לך, אבא מגיע לי, אתה צודק. מה אתה אומר לו? פרע עליך, בוא תן שיקה בו. נכון? ככה השם יתברך. כשאתה אומר לו, אבא מגיע לי, איך אתה צודק, אני מודה לך על העונש הזה, השם. כן? בוא, לא צריך את העונש. לך, הבנת כבר, לא צריך את העונש. גמרא אומרת, צמד איסורי קיבולי. מה אלה קיבולי? בשמחה. תרופה של האיסורים, קבל אותם בשמחה. קבל אותם בשמחה. וכותב בעל התניא הקדוש, רבי זלמן מלאדי, הוא אומר, אלו שיש להם צער גדול בהשגת הפרנסה. אחד קשה הוא להשיג פרנסה, עד שגומר את החודש, הלוואות, מינוסים, אוברדרפט. כל חודש ככה. הוא מקבלם באהבה ובאמונת השם. יאללה, נמאס לי, הנה, נתפלל, לא עוזר כלום, נמאס לי, יאללה, אני אלך קצת לגנוב גם, גם אני רמה, גם אני... הוא מקבלם באמונה ובאהבת השם. בואו שם, זהו זה. זה הצער שאני צריך לסבול, במקום שאני אסבול מהכליות, במקום שאני אסבול מדברים אחרים. בא ליהודי שבוע שעבר בכנסת, אומר לי, הרב, יש לו נסיגה בראייה, הרופאים אומרים לו עוד 7 חודשים, הוא יתעבר. ב-50, יש לו מחלה בר מינה, נסיגה בראייה. הם לא יודעים לטפל בזה. אמר לי, מה אני אעשה כדי שאני לא אתעבר? הוא בא לשאול אותי. נו, ברוך השם, השם נתן לך בעוד פרנסה, נתן לך בעוד בראייה. בא לך השם, קבלם באמונה, באהבת השם. מה זה, תחנך את העין שלך לראות רק טוב. כמו שאומר רבי אלימלך, ותן בליבנו לראות מעלת חברנו, לא חסרונם. שלא יעלה שום שנאה בליבנו על שום ישראל. תראה את הטוב בכולה, בליברמן, בגנץ, בכולם תראה רק את הטוב. אתה עומד בפקק, תראה את הטוב. איזה התקף הפקק הזה, איזה יופי, איזה תחנוק הפקק הזה, אני נח פה. אל תראה רע בעין שלך בשום מוצב. זה נקרא, אל תלחם לחם רע עין. אל תלך, תהיה רע עין, אל תראה את הרע. תראה רק את הטוב. לחזות, חפץ חיים, לראות בטוב השם. מי יש החפץ חיים? לראות טוב. תחנך את העין שלך לראות רק טוב. באת לדור, לא הכניסו אותך, תראה את הטוב. בוא נשון, עמדה לך, השתבע השם או השם, באתי עד פה סתם. לא נורא, עשיתי טיול, יופי. אל תראה את איזה דואר, איזה כלבים, איזה רעים, איזה... אל תראה את הרע. תחנך את העין שלך לראות רק טוב, אמרתי לו. טוב עין הוא יבורך. איזה ברכה לך בעיניים. איפה שתסתכל יהיה ברכה, לא רק העיניים שלך מברכות. כתוב, טוב עין הוא יברך, מי שלא עין טובה, כל מי שהוא מברך מתקיים הברכה. כל מי שהוא מברך מתקיים הברכה, הוא מחנך את עצמו לעין טובה. לא משנה מה קרה בבית, לא משנה, הוא רואה רק את הטוב, הוא לא רואה את הרע. הרע בא, קופץ לו לראש, הוא זורק את הרע, אומר, בוא נראה את הטוב, למה נראה את הרע? בוא נראה את הטוב. זה לא קל. אבל אם אתה נמצא במצב שלפני עיוורון, אמרתי לו, זה בחיים שלך, זה... אתה חייל למסור נפש על זה. אין, רק טוב אתה רואה. אתה לא רואה את הרע. זלזלים בך בעבודה, לא מכבדים אותך. לא... תראה את הטוב, המסכן, המנהל חוץ, הוא כזה, ככה הוא מזלזל בי. לא. הוא אדם טוב, הוא לא. רק אתה טוב, תראה. זה המהות של יהודי. עין טובה. משה רבנו, הגמרא אומרת, היה עין טובה. נהג טובת עין בישראל. רק אתה טוב בעם ישראל, לא ראה את הרע בהם. גם אנחנו, כל יהודי צריך. לא משנה מה עשה פלוני, מה עשה אלמוני. מסכן, יהודים צרות, בעיות, כולם פחדים, קורונה, ברונה, מסכנים אנשים. חרדות, מה יש? אז אומר התניא, ומי שיש לו צער גדול בהשגת הפרנסה, הוא מקבל באהבה ובאמונת השם. תקבל את זה באמונה. אחד זה בהשגת פרנסה, ואחד זה עם הבן שלו, עושה לו צרות בבית, כולו משתרות, כל יום זה, ואחד זה עם אשתו, לא זורמת איתו. תקבל את זה באמונה, לא אומר, יאללה, אני מסלי מנה, אני פטר מנה, לך תצלח אותה. מקבלים באמונה, באהבת השם. ריבונו של עולם, פדית אותי, אדוני אל אמת. בידיך אפקיד רוחי, אני...
אני נותן לך את החיים שלי בידיים שלך. פדית אותי, אתה פודה אותי רק. קום שיבוא לי איזה בר מנן, איזה מחלה, איזה דבר שאני לא יכול לקום ממנו. ואת לי משהו שאני יכול לעבור אותו. זה קצת לא נחמדה, זה קצת לא בסדר. אתה רוצה לעדן את אשתו, יקנה לה כלי פשטה, נגמר אומר. יקנה לה בגדים, יקנה לה זה, תתרקח. אז אומר התניא הקדוש, אלו שיש להם צער גדול, מקבלים באהבה ובאמונה, הוא טוב להם יותר מאילו היו עובדים את השם בהתפשטות הגשמיות. גם אם היית רבי שמעון בר יוחאי יושב בתוך מערה, אוכל חרובים ושותה מים, ולומד כל היום תורה, בלי גשמיות, כמה היית משמח את השם? זה עכשיו אתה משמח את השם יותר מזה. אתה משמח את השם יותר מרבי שמעון בר יוחאי. מה אומר התניא, רבי אלעזר רבי זלמן מלאדי, יעשה את תנועת חב"ד. אתה משמח את השם יותר מאילו היית עובד את השם בהתפשטות הגשמיות. מה זה התפשטות הגשמיות? בלי גשמיות, כמו רבי שמעון בר יוחאי. כמו רב עדס, אין לו שום גשמיות. אתה משמח את השם יותר ממנו עכשיו, שמה? אתה מקבל את הצער שלך באמונה, באהבת השם. ראש העולם, אתה עושה לי רק טוב, אתה לא תעשה לי רק, אתה אבא רחמן. אבא רחמן שמה קולנו בן דוד ויגאל אבא רחמן קולנו שלח בן דוד ויגאלנו נשוב ציון עיר קודשנו ונשתו ביד רמה חביבי מבין הכותב על הפסוק במשלי רוח איש יחלקל מחלהו. אדם שיש לו רוח שמחה בגוף כל מחלה הוא ינצח. ככה כותב הגאון מבין, רוח איש יחלקל מחלהו. יש לו פריצת דיסק, הוא שמח, פריצת דיסק תעבור. יש לו סוכר, הוא יהיה שמח, הסוכר יעבור. ככה הוא אומר, כל מחלה ינצח. אבל רוח נכאה, מי שיש לו רוח נכאה, ככה שבור, מיואש, מורמר, מי יאכל שאת, כל מחלה תכריע אותו. יבוא לו נזלת, הוא ימות. אומר גם מבינה. אומר גם מבינה. אחי, רק שמחה אתה צריך, בתקופה זו רק שמחה. אתה רואה, אחד נדבק, לא קורה לו כלום, אחד נדבק בטיפון, איך זה? זה שמח. השמחה תנצח כל מחלה, כך אומר גם, אותו מילים כותב הבן איש חי גם. אותו מילים. אותו מילים כותב רבי נחמן מברסלב. כל החולאים באים רק מקלקול השמחה. שמחה תחייך, ממש ככה. אנוכי אשמח באדוני, איתם וחתי. שמח עם השם, מה אתה עושה לי השם, אני שמח. אתה לי שקה, זה שקה, דלת כזה, דלת כזה, לחיה איתו, מה זה? סובלים ממנו, נכון, אז מה, עדיף לסבול מהכליות? לסבול. לסבול, מגיע לי לסבול, מה אני איזה בבא סאלי, לא מגיע לי סבל בחיים, מה? מגיע לי רק טוב בחיים, מה אני כזה צדיק? אתה צדיק על כל הבא עלינו. אומר התניא הקדוש, ואם מקבלם בשמחה, זאת אומרת, לא רק שהוא קיבל באמונה או באהבה, הוא גם שמח. ואם זוכה לסמוח בין האיסורים שהקדוש ברוך הוא שולח לו, לא. מהאיסורים נעשה אור גדול ונורא, וכל הסטרין בשים יוחזה מורעת במכאובים מתקיפות, זה האיש בעולם השפל. נהיה כזה אור מהשמחה שלך, שכל הסטרה אחרה מקבלת כאבי בטן. איך האיש הזה שמח בבעיות שהשם מביא לו, איך יכול להיות? איך הוא עדיין שמח?
מה אומרת, רבי יהודה בא אליי, היה אדם עני, מרו, לא היה לו מה לאכול, והיה כל מיני מחייך, והיה אדום מרוב שמחייך. אז אמרה לו, אחד מהשופטות, אמרה לו, אתה לוקח סמים, נכון? אתה שותה יין, אתה משיקור, איך אתה ככה שמח עם המצב שלך? אמר לה, טיפשה, אם אני שותה יין בפסח, כואב לי הבטן עד שבועות כואב לי. אני לא יכול לשתות יין, אז איך אתה שמח ככה? פקודי השם ישרים משמחי לב, אני גיליתי את השם, אני גיליתי. סימן של המאמין, המאמין שמחה תדירית על פניו. כל הזמן שמחה. זה מאמין בשם. מה הסימן של חשמלאי? יש לו טסטר. מה הסימן של נגר? יש לו עיפרון פה. מה הסימן של נהגגל? לובש כחול. מה הסימן של אדם מאמין? כיפה? תמיד שמח. בא לבית עם שירים, יוצא מהבית עם שירים, כל השירים, שירים, ריקודים, כל מה שירים בבית. דבר עם אשתו בשירים. רק שירים, רק שירים וניגונים. לא מחייך. הרמב״ם אומר, אסור לבעל להיות עצב. אם אתה עצוב בבית, אתה הרסת את הבית שלך. אני בן אדם, יש לי גם מצב ורוח, לך בחוץ שאתה עצב. צא מהבית. איך קרה בית זה חיוך כל הזמן. שלום, מה נשמע? איזה יופי, איזה... איך כתוב? אז אומר התניא, ואם אדם זוכה לשמוח באלו היסורי, הוא נעשה כזה אור גדול, שכל הסתרה אחרה מקבלת כאבים, לא יכול להיות איזה בן אדם, איך יכול להיות אדם ככה, שמח שאתה מביא לו כאלה בעיות. נהיה להם כאבים, אז הם נהיים חלשים, כבר לא יכולים להזיק לך הרבה. לא יכולים להזיק לך הרבה. לכן, אומר הקו הישר, תמיד הארי הקדוש, אומר שאם חס ושלום אדם מבעד ביסורים, אומר הרב ככה, אבל אם חס ושלום אינו מקבל את היסורים באהבה, הוא מבעד ביסורים. לא מקבל את זה שאתה לא משלם לי, אין דבר כזה, אני אראה לך מה זה, אני אחניך אותך, אני אראה לך. אתה שחק כבר מסתכל עליי, אני אראה לך מה זה, אני אדכה לך את החיים. אינו מקבל את היסורים באהבה, מבעד בהם, אני ארחם בזה. לא מוכן לקבל את זה. אז אומר הארי הקדוש, לפי הזמן הולכים היסורים ממנו. אתה צודק, ניצחת. לא לך היסורים יותר. חינכת את השכן הזה. אתה צודק, הוא יפסיק להציק לך. אבל, אז חוזרים האיסורים ובאים עליו בחוזקה, ומאבדים אותו מן העולם. הולך השד הזה שבא לשחת האיסורים, הולך להתחזק, קבל כוח עכשיו, ויבוא עליך בצורה כזאת ששום דבר לא יחזור. מאבד את האדם מן העולם. ונר דילש ינשמה קבע ושוקעת עמו, ויורד לבור שוחה עמוקה. שם שמו. לכן לא לבעוד ביסורים. לא שואלה, מה הבאת? אני מקבל. דרכנו עם דבר בדרכנו עם. שמע, אולי נסתדר, אולי זה. לא הרים, לא יבעד ביסורים. קבל כל מה שאתה מביא לי באהבה השם. אתה זוכר גם לשמוח בזה? שאין כמוך. אין כמוך. לכן צריך להתחזק מאוד באמונה, מאוד באמונה. לא להיות גיבור, הנה הוא שילם לי בסוף, אתה רואה, ימתי עליו, הוא שילם, אתה רואה. למה להיות פרייר, למה זה? בסדר, אתה חושב שהיסורים הלכו? החליפו צורה. איך אומרים, הנגיב עבר מוטציה. אני יותר אלים עכשיו. אני יותר מסוכן. זה עוד יחדת להסתדר איזה הפסד קטן, היית עובר את זה. עכשיו יבוא לך השם ישמור, לא תוכל לעמוד בזה. לא תוכל לעמוד בזה. לכן שורש התשובה היא הכניעה. קנה, מקבל השם. לא יכול לפתור את זה בדרכי נועם, מקבל את זה, זהו. מקבל את זה. מכיל את הבעיה כמו שם. חי אותה. זה לטובתך, השם לא עשה לך רע. השם עשה לך רק טוב. טוב אדוני לכל. חמב על כל מעשה, עושה רק טוב עושה. אין לו לבעד ביסורים.
כל המבעד ביסורים כופלים אותם עליו, אומרת הגמרא. יאללה, בא כפול אחרי זה. בא כפול. אחד אמר לי, התגרשתי, חשבתי איזה יור שירה לי בחיים. אומר, ההורים שלו נהיו חולים, הוא גר איתם בבית, כל היום אני בתי חולים איתם, איזה צרות בא לי בה. חשבתי שאני התגרש מאשתי, אלי נחת בחיים, איזה צרות נהיה לי בחיים. כל היום מטפל בהורים שלו, לוקח אותם לבית חולים הזה. צבא, בסדר, אבל איפה הנחת שלי בחיים? הלך לי הנחת בחיים. אתה ברחת מן הפח אל הפחת. מה היית מקבל את האיסורים האלה בבית? ההורים שלך נשארים בריאים. קדוש ברוך הוא ראה, אתה זה, אפשר להסר את ההורים שלך, עכשיו יש מי שיטפל בהם. לכן, האמין בשם, קבל עלות מה שאמרתי לכם, בעזרת השם, בזכות זה, נצלו כל עם ישראל מהמגפה. קדוש ברוך הוא יעצור מעלינו כל משחית וכל נזק וכל דבר. עוד מעט יבוא חודש ניסן, מביא איתו ברכה חודש ניסן. שאני אביא איתנו גאולה בעזרת השם. תזכרו לא לשכוח את השלושה דברים שאמרתי לכם, למנצח, בתפילות, שחרית מרחב הערבית, לפני אלוהי ניצור, סעודה רביעית עם בשר ולחם, ואשר יצר וברכות. והוא אומר, מי שיתחזק בזה, מובטח בכל נזק. מי שלא רוצה לו להתפלל? יחיד מתפלל, לא משנה. כן, יחיד נגיד את זה, לבין אלוהי ניצור ולבין רצון. השם יתברך יעזור בעזרת השם, ננצל כולנו, חיים טובים וארוכים. כן, ירצון לומר אמן, רבי חנה בן עקשה אומר, סגש בחוץ, הכל ישראל. פיר רבן תורה מצוות, שנאמר, נחפה את זה מעצית כה. דיל תורה ועדיל. אמין.